קיבלו לנו כאן את התצוגה הדיגיטלית עם טבלת המיקומים. ניצן לוי רצה ראשונה, היא תעביר את המקל לדיאנה וייסמן. דניאל פולסטר הרצה השלישית שלנו, לורל גרינהולץ היא הרצה הרביעית. העברה טובה של וייסמן, ועכשיו היא בדרך לדניאל פולסטר. מעולה, הקצב בינתיים טוב. פולסטר תעביר את זה ללורל גרינהולץ, הרצה הרביעית והאחרונה של הנבחרת שלנו, של הרביעייה שלנו. שאלה של הנבחרת כנראה. כן, כך זה נראה מכאן, שהנבחרת פסלה, מה שעיכב את המעבר האחרון. אנחנו נחכה לתוצאות הרשמיות. אם הייתה פסילה, אנחנו לא מקבלים כאן ניקוד, וזה ברוך לא פשוט. כן. וסי הנערות לא נשבר, סי שעומד על 46-51. בכל מקרה, שתי נקודות לישראל מהריצה הזו. מחר הוא מדובר במקצה ב', המקצה הנחות מבין השניים. ראינו עכשיו את ההחלפה הזאת, הייתה החלפה פחות טובה משתי ההחלפות הראשונות, אבל תקוותי שלא יהיה שם פסילה, כמו שאמרנו קודם.